כלפי מעלה. תרים את הפרק. כלפי מי וכלפי מעלה. איזה גבוה, אתה משחק כדורסל לפחות? לא, אבל יש לו יום הולדת. מזל טוב, כמה הילד? כן. 27. 35. 27 פלוס. אני גם 24 פלוס. רואים עליך. אפילו קטן. מזל טוב, זה היום? כן. של מי הרעיון? אני אשמה. תצליחו אותך לבוא? דיברתי על זה הרבה, היא שמעה את זה כנראה, ועשתה עם זה משהו. עכשיו הוא למד, הוא יפסיק לדבר. האמת היא שכולנו רומזים ככה בעדינות. לא, דיברתי עם חבר לקפוץ ביחד. כשלא שומעים, אז אנחנו גם צוחקים. באמת שאני צנחתי בארגנטינה וזה היה מדהים, אמרתי שהוא חייב. זה כיף. ארגנטינה. מתי צנחת בארגנטינה? לפני 4 שנים? תשמע, אני לא מגיע עד למעלה, אז אם שאלו אותך מי חגר אותך, אל תגיד שזה. אם ישאלו אותי זה כבר טוב. שאני אוכל לענות, אם לא... זהו. הלאה, מי רוצה פעם בסוף? מי? לא. איך? נראה. זיזום. אתה יודע, לי קוראים שמות ואני חוזר אתכם, אני לא חוזר את כולם. תתרגל. מה חבבה? אתה מתרגש? לא? עוד לא. אז אני כלפי מעלה. קצת. קצת? קצת. אתה מביא לי עוד פעם? למה? זה.